שלום, אני סגן יוד. ואני סגן מם. אני סגן נון. גם אני נון. איך זה מרגיש להיות אישה בין גברים בקורס הטייס? מרגיש טוב, מרגיש חלק. באמת שיש בזה משהו מיוחד, אני חייבת להגיד. אני מרגישה שאנחנו מביאות דברים שונים. למה את חושבת שיש מעט בנות בקורס הטייס? נראה לי פחות מאמינות בעצמן. מלכתחילה הבאות 10%, ברור שגם יסיימו 10%, זה בערך ככה. את מרגישה שיש תחרות בין הבנות. חזק. לא. בסוף גם מאוד מכוונים אותנו לעבוד ביחד ולהיות חברים אחד של השני. היו פעמים שרצית לוותר, לי היו מיליון פעמים כאלה. ממש. המקסימום שגידו לי, לא, את לא מתאימה, אבל לפחות אני יודע שנתתי את 100% וניסיתי. מסתכלים ימינה שמאלה, רואים שכל השאר עושים את זה, וכולם באותו בוץ, אז יאללה, עושים את זה גם. האם האמנת שתהיי טייסת או מכוננת או נווטת? זה היה חלום בשבילי כבר בכיתה ט' כזה. אני בכלל עם תחת גבהים, ואף פעם לא חשבתי ולא כיוונתי למקום הזה. איזה טיפים היית נותנת לבנות בקורס טייס? להילחם על הכל. להרוויח את האנשים שיש פה ואת החברים לחיים. תמיד קשה ותמיד מרגיש שלא מצליחים, אז לנסות לשים את התחושה הזאת בצד של הכישלון ושלא הולך. תחושת כישלון נמצאת לפעמים גם כשאנחנו מאוד טובים. האם את מרגישה שאת צריכה להוכיח את עצמך יותר מכולם? אני כן מרגישה שמסתכלים קצת אחרת, כי בכל זאת יש פה איזשהו שוני קטן. בסוף היופי בקורס זה להסתכל עליך מול עצמך ולראות איך משתפרים ביחס למי שהיית אתמול ולא ביחס לקבוצה. מה הרגע הכי מרגש בקורס טייס? נראה לי השבוע.